בראשית, פרק י' ד'. ויהי בימי אמרפל מלך שנער, אריוך מלך אלעשר, כדר לעומר מלך אילם, ותדעל מלך גויים. עשו מלחמה את בר המלך סדום, ואת בירשה מלך אמורה, שנאב מלך אדמה, ושמעבר מלך צבועים, ומלך בלה היא צוער. כל אלה חברו אל עמק הסידים, הוא ים המלח. 12 שנה עבדו את כדר לעומר, ו13 שנה מרדו. וב14 שנה בא כדר לעומר והמלכים אשר איתו, ויקו את רפאים באשתרות קרניים, ואת הזוזים בהם, ואת האימים בשווה קרייתיים. ואת החורי בהררם סעיר, עד אל פרן אשר על המדבר. וישובו, ויבואו אל עין משפט, היא קדש, ויקו את כל שדה העמלקי, וגם את האמורי היושב בחצצון תמר. ויצא מלך סדום, ומלך אמורה, ומלך אדמה, ומלך צבועים, ומלך בלה היא צוער, ויערכו איתה מלחמה בעמק הסידים. את כדר לעומר מלך אילם, ותדעל מלך גויים, ואמרפל מלך שנער, ואריוך מלך אלעשר, ארבעה מלכים את החמישה. ועמק הסידים בארות בארות חמר, וינוסו מלך סדום ואמורה, ויפלו שמה, והנשארים הרה נסו. ויקחו את כל רכוש סדום ואמורה, ואת כל אוכלם וילכו. ויקחו את לוט ואת רכושו, בן אחי אברהם, וילכו, והוא יושב בסדום. ויבוא הפליט, ויגד לאברהם העברי, והוא שוכן באלוני ממרי האמורי, אחי אשכול ואחי ענר, והם בעלי ברית אברהם. וישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכיו ילידי ביתו, 18,300, וירדוף עד דן. ויחלק עליהם לילה, הוא ועבדיו, ויקם, וירדפם עד חובה אשר משמאל לדמשק. וישב את כל הרכוש, וגם את לוט אחיו ורכושו השיב, וגם את הנשים ואת העם. ויצא מלך סדום לקראתו אחרי שובו מהקות את כדר לעומר, ואת המלכים אשר איתו, אל עמק שווה, הוא עמק המלך. ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. ויברכהו ויאמר, ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ, וברוך אל עליון, אשר מגן צריך בידיך. ויתן לו מעשר מכל. ויאמר מלך סדום אל אברהם, תן לי הנפש והרכוש כך לך. ויאמר אברהם אל מלך סדום, הרימותי ידי אל אדוני, אל עליון, קונה שמיים וארץ, אם מחוט ועד צרוך נעל, ואם אקח מכל אשר לך, ולא תאמר, אני האשרתי את אברהם. בלעדיי רק אשר אכלו הנערים, וחלק האנשים אשר הלכו איתי, ענר, אשכול וממרה, הם יקחו חלקם.